גזענות? מה גזענות? גזענות זה לא רק הבריונים של אהבה ברחוב, לפעמים זה בקטנה. מישהו באוטובוס מתחיל להתנפח רק כי יושב לידו ערבי. תצלם! סבל! מקום בילוי שלא מכניס אתיופים או רוסים, אולי פקיד ממשלתי שקשה לו עם מזרחים. לא משנה איך זה בא, תמיד בשנייה הזו שזה קורה, אנחנו מקבלים החלטה עם עצמנו. להתערב או להתעלם? מה השאלה? ברור שלהתערב. מול הגזענות יש לכל אחת ואחד מאיתנו כלי סופר אפקטיבי. המצלמה. כדי לצלם כמה שיותר אינפורמציה, צלמו תמיד במצב מאוזן. ככה, נסו להימנע מרעידות על ידי החזקת הטלפון בשתי ידיים כשהמרפקים מוצמדים לגוף. צלמו בלי הפסקה, גם אם מפריעים לכם או חוסמים אתכם. אם אפשר, נסו לצלם שוטים ארוכים וברורים וקחו זוויות צילום שונות. ואם אתם רחוקים מדי, עדיף להתקרב פיזית מאשר לעשות זום אין. עם תחילת הצילום, דברו בקול רם ואמרו למצלמה את היום, השעה והמיקום. יוסי צברי, כיכר החתולות ירושלים, 8 בינואר 2018. תעדו את המיקום הפיזי, שלטי רחוב, מבנים וכל פרט מזהה שיכול להוכיח שמדובר באירוע אמיתי ולא בווידאו ערוך. חישבו על כל הראיות שיעזרו להוכיח ואפילו להביא את הגזענים לדין, או אפילו יותר גרוע, לטלוויזיה. אם אתם מוצאים את עצמכם עדים לאירוע בלילה או במקום חשוך, עדיין חשוב לצלם. גם אם התמונה לגמרי חשוכה, הקלטת הסאונד היא בעלת ערך משמעותי ויכולה לסייע בהמשך. מעניין מי יותר. ריח של חרא זה יותר. גם אחרי שהאירוע נגמר, התפקיד שלכם לא יסתיים. זה הזמן לקחת נשימה, להסתכל מסביב ולהבין מה פספסתם. פנים, מיקום, מספרי רכב, פגיעות פיזיות, בגדים קרועים, נזק לסביבה. חשוב לצלם כל ראיה. כשאתם משתפים ברשת, אתם מאבדים שליטה, ולכן חשוב לשים לב איך אתם משתפים את התיעוד ועם מי. אולי צריך לשמור על זהות של מישהו? אולי חשיפה של הקורבנות תהפוך אותם שוב למטרה. בעניין הזה, אתם לא לבד. צוות המרכז לנפגעות ונפגעי גזענות יוכל לסייע לכם בליווי, בייעוץ משפטי ובפרסום אפקטיבי של הצילומים. ובכלל, בהתמודדות עם פשעי גזענות. המרכז לנפגעי גזענות. בפייסבוק, במייל ובטלפון 1-700-704-408.